מערכות יחסים בין בני אדם טומנות בחובן פוטנציאל עצום, הן יכולות לתמוך, להעניק השראה ולעזור לבני הזוג להתפתח ולצמוח. אולם אותה קרבה עצמה, כאשר היא מתקיימת ללא כבוד ואחריות, עלולה להפוך למקור של לחץ מתמשך ולהרס איטי של האישיות. כך נוצרות מערכות יחסים רעילות. כאשר מדברים על מערכת יחסים רעילה עם אישה, חשוב להדגיש מיד, הבעיה אינה במגדר עצמו, אלא בדפוס הרסני שבו האישה תופסת עמדה דומיננטית ומשתמשת בשליטה, מניפולציות או לחץ פסיכולוגי כדי לספק את צרכיה על חשבון בן הזוג. המונח רעיל דומה לרעל, השפעתו אינה מורגשת מיד, אך חשיפה מתמשכת פוגעת בבריאות הנפש. במערכות יחסים הדבר מתבטא בגזלייטינג, תוקפנות פסיבית, זלזול, שליטה קנאית ונדנדה רגשית מתמדת. לעתים קרובות הכל מתחיל באידיאליזציה, התקרבות מהירה, מחמאות והבטחות גדולות. עם הזמן, רגעים נדירים של חום מתחלפים בביקורת ונוצרת תלות רגשית. בן הזוג מאבד ביטחון עצמי, מתרחק מהסביבה ומתחיל לפקפק בעצמו. כדי להבין יותר לעומק, מומלץ לצפות בסרטון. הקישור נמצא בתיאור.